על החליט לעלות שלב במלחמה בטרור. في سيارة مولعة ابصر اذا في احد ولا لا هسه وصلت لسعف عندها امش بعد اخري الساعه 9 بالليل ثلاثه بيلي تيرور مشويخين لفتح وللجهاد الاسلامي بيتو يري الى معبر جلامي زمان قصر لاخر مكن شوغر لابرام تيل على يدي كتمام تعالي مسوق هرمس 450 المخونه زيك كتوצאه مع بجيه خسلوا ثلاثه خبري اخوليا מדובר בסיכול ממוקד באזור בו צהל התנגד באופן נחרץ להשתמש בכלי טייס מחשש להצלמה. אז מה גרם לצהל לשנות את עמדתו? יום שלישי השבוע בעיצומו של פיגוע רצחני באלי, ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון יואב גלנט קיבלו החלטה לעלות מדרגה. אנחנו כל הזמן משנים את המשוואה מול גורמי הטרור. עשינו זאת במבצע האחרון בעזה, עשינו זאת שוב אתמול בג'נין. החוליה שחוסלה, חוסלה על ידי כלי טייס בלתי מאויש. החוליה הזאת ביצעה כמה וכמה פיגועי טרור, והיא עמדה לבצע עוד פיגוע טרור. אבל סגרנו את החשבון בהפתעה. השב"כ תמך, צה"ל שכאמור התנגד, הבין שצריך להחליף דיסקט, והעלה לשמיים כלי טייס בתגבור משמעותי. הסיכול הראשון הגיע אחרי 24 שעות. שעות לאחר החיסול נכנסו כוחות גדולים לשכונת מחפיה שבעיר שכם והרסו את בית המחבל קאמל גורי שביצע את פיגוע הירי יחד עם המחבל אסאמה טוויל. מהלכו נהרג לוחם סיירת גבעתי, סמל ראשון עידו ברוך, השם ייקום דמו. בצהל מעריכים שהימים הבאים יהיו מתוחים, פעילות גדולה של כוחות בכל יהודה ושומרון, מטרה לנסות לבלום את רצף האירועים ולצאת מהגל הזה עד שיגיע הגל הבא. כן, עד שיגיע הגל הבא, נועם אמיר פרשננו הצבאי, האם באמת מדובר בשינוי משוואה? כן, גם אם הצבא ימשיך להגיד שזה לא היה שינוי משוואה ושזה לא היה סיכול ממוקד אלא מניעת טרור, בסוף צריך לומר, קודם כל ראש הממשלה בקולו יוצא היום וקורא לזה שינוי משוואה, בסוף צריך לומר, מה שנתפס זה איך שהצד השני רואה את האירוע הזה, והפלסטינים רואים את האירוע הזה כאירוע של שינוי משוואה, וזה טוב. למה זה טוב? כי זה קודם כל מייצר בשטח תחושת נרדפות, חוליות שייצאו לבצע פיגועי ירי על הצירים, אירוע שצריך לומר אותו בהגינות, גם השב"כ וגם צה"ל לא ידעו להתמודד איתו טוב. ואחת הסיבות שבסופו של דבר הדרג המדיני, ראש הממשלה ושר הביטחון קיבלו החלטה לתת להם לתאורה להפעיל את הפעולה הזאת של סיכול ממוקד מהאוויר, היא בגלל העובדה שהם הציפו פער שהם לא מצליחים לצמצם אותו בכל מה שקשור להגעה מודיעינית לאותן חוליות שפשוט אורזות את הנשק, יוצאות לשטח ומבצעות את פיגועי הירי. כמה באמת יש בכלי הזה היכולת בכלל להשיב את ההרתעה בצפון השומרון? לחלוטין זה כלי שיכול לשנות משוואה. למה? כי קודם כל הוא מייצר אפקטיביות טובה. לצורך העניין, אם ניקח 24 שעות קודם לכן, משהו כמו כן, 24 שעות קודם לכן, כוח הימה מחסל את המחבל השני שמבצע את הפיגוע באלי, הוא מבצע אותו באותה שיטה, רק שבמקום לראות טיל, הכוח מגיע לרכב, פורק ויורה צרורות במחבל. זה אותו דבר, רק שפה לא צריך לסכן את הכוחות, לא צריך לתוך העניין את המורכבות המודיעינית המאוד מאוד קשה, באירוע כמו שראינו עם הימם. פה, ברגע שיש לך את המודיעין המדויק, ברגע שיש כלי בשמיים שגם נותן לך תמונה וגם סוגר לך את המעגל של התקיפה, ואתה יכול לבודד את החוליה מאזור שלא לסכן חפים מפשע, כמו שראינו בסיכול הזה, אתה נותן טיל, גומר את האירוע. ברוך ידיד, ובאמת ברקע הדברים האלה, איומים מהצד הפלסטיני על החרפת המאבק נגד ישראל. נועם מדייק מאוד, בצד הפלסטיני, גם ברשות, גם בארגוני הטרור מבינים, ישראל משנה את כללי המשחק, מעצם זה שהיא מגייסת את חיל האוויר שלה להכות במעוזי הטרור. כעת מאיימים גם בחמאס, גם בארגונים אחרים, להגיב באופן חמור. הנה חאלד משעל, מנהיג חמאס חול, שאומר, תזכרו, ישראל היא ששברה את כללי המשחק. גם העניין הזה של סיכול ממוקד בלשוננו, חיסול פוליטי בלשונם, זה היה אחד העניינים שעליהם הג'יהאד האסלאמי התעקש רק באחרונה במבצע מגן וחץ. זה כלי נשק שהפלסטינים אומרים, אנחנו מחויבים להגיב בעניינו. ושימי לב איך מסביר גורם בכיר מאוד ברשות הפלסטינית את הסיבות שישראל נאלצה להביא לשינוי בכללי המשחק. מאוד מעניין, הוא אומר, ג'נין הפכה לעזה. חמאס דוחפת את החוליות בכל הכוח להשלים את מה שהחלה בו ב-2007. סאלח ארורי מהחמאס מנסה לשקם את תדמית הארגון לאחר שלא השתתפו בקרב עם הג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה. אז כאן
הזכרת באמת כאן את חמאס, שכרגע בעזה הוא יושב בשקט, ובאמת עולה השאלה, אם ישראל תמשיך במדיניות הזאת של סיכולים ממוקדים, האם יכול להיות שנראה את הגזרה הדרומית פתאום מסלימה? יש סיכוי שכזה, למרות שאני חוזר ואומר, היעד האסטרטגי של חמאס להשאיר את עזה רגועה. אבל יש גם גבול ליכולת של חמאס לעמוד מול לחצים, גם פנימיים ואפילו גם לחצים חיצוניים. אני יכול לומר לך שגורמים בחיזבאללה לא אוהבים את המדיניות הרכה מדי של יחיא סינואר. טוב, אפשר לנתק את האירוע הזה, באמת האירוע הביטחוני עם ההקשרים הפוליטיים. יעקב, יכול להיות שלבן גביר הייתה תרומה כזאת או אחרת למהלך, או שמדובר בשיקולים צבאיים פרופר? לחלוטין, אני לא יודע איפה בן גביר נכנס למשוואה הזו, לא קיים במשוואה הזו. אני יכול להגיד את מה שאמרנו כאן. זוכרים לעצמם מספר הנקודות זכות הוא וסמוטריץ'. את יודעת, גם אפשר לקחת נקודות זכות על הגול עכשיו של תורג'מן במשחק של גרמניה. הקשר בין זה לבין המציאות לא קיים. אין מעורבות של לא סמוטריץ' ולא בן גביר בהחלטה הזו. אנחנו פרסמנו פה באותו יום של האירוע רצח בעלי, שהדרג המדיני בהערכת המצב ביקש מהדרג המבצעי להפסיק לתת עוד מאותו דבר. אמרנו שהדרג המדיני, קרי ראש הממשלה ושר הביטחון, מבקשים מצה"ל, מבקשים ממערכת הביטחון להביא פתרונות אחרים לא ידועים עד אז, ועליית המדרגה הזו עם הפעולה אתמול של הכטב"ם, עם פעולת החיסול הממוקד, היא בעצם תוצאה ישירה של אותה ישיבה, של אותה בקשה של הדרג המדיני. בצה"ל די הסתייגו מהרצון הזה, הם שמו את מה ששמנו פה על השולחן, זה יכול להזיז את חמאס עזה, זה יכול להעלות עליית מתח, הדרג המדיני עמד על כך, וצריך להדגיש, הסיפור הוא כרגע שהחוליות האלה זה לא הקבוצות הבלתי חמושות, החמושות, אלה שמסתובבות שם בג'נין, זה חמאס. זה פעולה מאורגנת, זה אנשים שיוצאים מהבית, אנשים שבאים מתוכננים, יורים במקום מסוים, ולכן עליית המדרגה הזו שלהם העלתה לפי דעתי שתי מדרגות או שלוש בצד הישראלי, וזה רק יימשך, זה לא ייעצר.